אחרי שנכשל כנראה במניעת הקמתו של תאגיד השידור הציבורי, דוחף נתניהו עכשיו הצעת חוק חדשה של משרד התקשורת, שהוא עומד לא עומד בראשו, הצעה שתאפשר לו, ולכל ראש ממשלה בעצם בעתיד, לשלוט למעשה באמצעי התקשורת הגדולים בישראל. יושב ראש הקואליציה הוא דוד ביטן מהליכוד, מרכזת האופוזיציה היא מרב מיכאלי מהמחנה הציוני, שלום לכם, פרשננו כמובן נמצאים כאן. ביטן, נכשלתם. בכלל לא. רציתם לסגור את העולל הזה, את תאגיד השידור הציבורי, לפני שהוא יקום, אבל זה לא עבד. לא משנה, אבל הצעת החוק הזאת חוסמת בעצם את הפעילות של התאגיד, זה מספק אותי. מה זאת אומרת חוסמת? חוסמת. יותר רגולציה, בניגוד למה שהיה קודם. אנחנו מסתפקים בזה, הייתה בעיה קואליציונית. תראה, אנחנו צריכים להעביר חקיקה בכנסת. אתה יודע שאתה אומר דברים שהם מנוגדים לחלוטין, למשל למה שצחי הנגבי, שר התקשורת מטעמו של נתניהו, אמר, הוא במתק שפתיים הסביר שבעצם זאת רגולציה סבירה בכל העולם. רגולציה היא טובה מאוד. לא ניקח את העצמאות של השידור הציבורי, ואתה אומר, אנחנו חוסמים אותו, זה פשוט. חסמנו את הפיל. אתה אומר את האמת. את האמת אני אגיד, אבל תראה, אנחנו לא מתכוונים להתערב בתכנים. זה שיהיה ברור. אז מה זה לחסום? חסמנו. היום הם זה... התאגיד הזה, הם בעלי הבית של התאגיד. העיתונאים פתחו להם תאגיד, תקשורת, עושים מה שהם רוצים, יעשו מה שהם רוצים. זה דבר שלא יעלה על הדעת. עשו טעות, עודנו בטעות. אני רציתי לסגור את התאגיד, אבל הייתה בעיה פוליטית. כחלון לא הסכים. אי אפשר להביא חקיקה בלי כחלון בכנסת. ולכן ויתרנו. אבל עדיין לא ויתרנו על המאבק. חסמנו אותו. אתה רוצה שמרב תתפוצץ? לא, אבל תן לנו לשחרר. אין לי להתפוצץ. רגע, שנייה. שאלה כללית, תרשי לי שאלה קצרה כללית. מדינה, רק הרגע שמענו בפאנל הקודם, תחת כל כך הרבה איומים, כל כך הרבה בעיות, מאיראן ודאש וסוריה וזהו. תסביר, למה אתם מתעסקים כל היום בשאלות הללו של תקשורת? רגע, לפני זה, דובי, כמו קודם, אני משאיר את השאלה כמה דקות. רגע. תסביר לי לשאלה שלך. אוקיי, למה הם מתעסקים עם זה? אני יכול להשאיר בקצרה, אנחנו מתעסקים בכל הדברים? לא. גם בדברים שאמרת וגם בזה. זה לא אומר שאנחנו מתעסקים גם בזה. רגע, דובי. מירב. הם מתעסקים איתנו יותר משהו מתעסקים איתם. אין בכלל השוואה. המידה שבה נתניהו מתעסק בתקשורת היא אובססיבית לא פחות מזה. אתם כקואליציה מתעסקים בזה. גם התקשורת אובססיבית כפה. יש לנו סיכום שאתה נותן לי לדבר. זה נכון, תמיד אני יותר מדבר. זה הכל. הסיבה היא מאוד פשוטה. הוא מבין שיש משמעות מאוד דרמטית ליכולת שלו להמשיך ולהישאר בשלטון לנצח, כשהוא מנהל בעצם את מה שאזרחיות ואזרחי ישראל יוכלו בכלל לדעת עליו, על מה שקורה במציאות. הוא בעצם רוצה שליטה באופן שבו הכלים האלה, אתה אגדי, תוכל לצייר את המציאות. מה תוכל להראות ומה לא תוכל להראות. מי יוכל להיות בטלוויזיה ומי לא יוכל להיות בטלוויזיה. התכנון החדש, מה שיפה בדוד, שהוא באמת אומר את האמת. לא, אנחנו לא נתערב בתכנים. הצעת החוק החדשה אומרת מפורשות שאתם תשלטו בתכנים. היא אומרת את זה מפורשות. לא שנשלוט. ממש. אבל נפקח. היום בעצם אין פיקוח על התאגיד. גם נתניהו. מה זה חסמנו? נתניהו ימנה באופן אישי. לא הבנו את החוק. כשנשלים את החוק, אז נגיד לך שחסמנו. המטרה היא לשלוט בתכנים. המטרה היא לשלוט במה. המטרה היא לשלוט בתכנים. המטרה היא לשלוט במה. הציבור ידע ולא ידע. אוקיי, מה אתה אומר? עמדתי בהזדמנות שלי. תאגיד יקום, הוא יפעל בראשון החמישי, הוא יתחיל לפעול. למרות שהוא לא מוכן, טלוויזיונית הוא לא מוכן. אני הודעתי על זה לפני שבוע, שבועיים. לא אומרים את האמת, אבל הוא יקום. אבל ברגולציה שונה, הם לא יהיו בעלי הבית, במובן הזה שיעשו מה שהם רוצים. אין לי טענות לערוץ 10 ולערוץ 2. הם קנו אותם אנשים פרטיים, הם כל הסיכויים עליהם. אבל גם הם יוכפפו לזה. כל הסיכויים עליהם. אבל גם הם יוכפפו לאותו דבר. אבל אנחנו לא נקים תאגיד ציבורי, הם יהיו כפופים לאותם משטר השידור. לא לגבי התכנים, לגבי הניהול הם עושים מה שהם מקבלים. זה משטרת השידור החדשה של הליכוד. אתם יודעים כמה עובדים לערוץ 10? הם עושים מה שהם רוצים. מערוץ 10. ולקחו עובדים טובים מאוד לערוץ 10, ויקחו עובדים טובים, עושים מה שהם רוצים. זאת לא הייתה כוונה שלנו חוקית. הפיקוח הוא מנהלי בלבד? נכון, מדי, מנהלי, לא תוכני. בתוכן, אין חברה ממשלתית בישראל ששר לא יכול להתערב בניהול שלה. אין דבר כזה, רק בתאגיד יש דבר. דוד, רק שנייה. במסגרת זה שדוד אומר את האמת, הוא אמר הבוקר בשבת תרבות, שהחוק החדש ידאג לזה שערכי הליכוד ישורתו במלואה. אמרת? זאת אומרת, זה יתאים לערכי הליכוד במקסימום. ככה אמרת הבוקר בשבת תרבות. אמרתי שאנחנו, אמרתי את זה גם לפני זה, אני לא מסתיר. אנחנו לא ניתן לעיתונאים לממש את האג'נדה שלהם,
על חשבון הציבור. זה אנחנו לא ניתן. זה לא חשבון הציבור. יש לנו קטע. נתניהו לא אובססיבי כלפי התקשורת. יש לנו קטע. אובססיבי כלפיו. אספנו כמה התבטאויות. בנושא הזה, בואו נשמע אותם. תאגיד שהוא שידור ציבורי לא יכול להתנהל כאילו זה עסק פרטי של מישהו. אנחנו נפעל כדי שהתאגיד הזה יהיה לו פיקוח. אני מעריך שאם הוא 10 שנים ראש ממשלה, למרות שהתקשורת בלשון המעטה לא חיבבה ותמכה בו, הוא ידע להסתדר עם כל סיטואציה. אז יקום התאגיד או לא? תהיה שידור ציבורי. שידור ציבורי זה גם רשות השידור. ברור, מה שידור ציבורי, רשות השידור זה לא, לא אמין. גם אמין. אתה לא חדל מלהתערב בתקשורת החופשית, שהיא לב ליבה של הדמוקרטיה. אתה משחק בה. אתה יודע, אתה יודע שרשות השידור הנסגרת נחרבה בגלל השליטה הפוליטית, בגלל ההתערבות? יודע. אין לנו שום כוונה להתערב בתכנים של השידור. אבל זה בדיוק מה שהיה. מה שקרה ברשות השידור, שני דברים קרו. א', התערבו יותר מדי בתכנים, ודבר שני, הוועדים שם התחזקו באופן כזה, שאי אפשר היה לעשות שום דבר. זה לא המצב. אני חושב שאיש פה לא מקדש לא את הבזבוז ואת חוסר היעילות של רשות השידור. אבל הבזבוז קיים. כיוון שערוץ 10 מנוהל בערך ב-300 מיליון שקל, בעוד אנחנו הולכים לממן את התאגיד השידור הציבורי ב-700 מיליון שקל. למה? מדוע? הביזבוז קיים מראש. יש, קודם כל, יש תאגיד, פה המון בעיות שצריך להתייחס אליהם, וברוח התקשורת והתקשורת החופשית מעלימים את הכל, כאילו לא קיים כלום. למה ערוץ 10 מנוהל ב-700 מיליארדים? אנחנו יכולים לממן את תאגיד השידור ב-900 מיליון שקל. 700 מהממשלה, ועוד 200 מיליון. המספרים בורחים באוויר. לא, הם לא בורחים באוויר. התחשיבים נפרסו. משרד האוצר עבר על זה. נו, אז מה? אז הם לא יכולים לטעות. לא אנשים פוליטיים. משרד האוצר לא יכול לטעות? לא. אין שום סיבה. זאת המלחמה הבאה שלי, דרך אגב. אני מתכוון להילחם על תקציב התאגיד. תקציב התאגיד יצטרך להיות דומה לתקציב ערוץ 10. אין שום בעיה. שום סיבה שזו. גדי, ברשותך. כן, בעב. מילה על רשות השידור. צריך להגיד את זה. רשות השידור עוברת באמת בשנים האחרונות האלה, בזכות הממשלה, באמת רצח אופי, העובדות והעובדים שם. ויש שם היום עדיין אלפי עובדים שהם חיים בחוסר ודאות, הם מרוסקות ומרוסקים, הם לא יודעים מה העתיד שלהם, פשוט זרקו אותם לפח בצורה שהיא מחפירה. וזה אזרחיות, אתם סגרתם את הרשות הזאת. לא תמכתם, מסיבות פוליטיות. עכשיו את מתלוננת שהולכים הביתה? אני לא הפרעתי לך כאמור, כמו שמוסכם בינינו. אתם בממשלה הקודמת, אלה שסגרתם את רשות השידור, אני הצבעתי נגד זה, אתם סגרתם את רשות השידור, ועדיין יש שם האנשים האלה, ואתם מנעתם מהצעת החוק של לעלות, אם אתם הייתם תומכים, לא הייתי צריך את כחלון. דבר שני, ברור שמניהול תקין ומהתערבות פוליטית, העובדים הם אלה שנפגעים בסוף. זה מה שקורה כאן. עכשיו עוד דבר שרצח להגיד. אנחנו שוב בדיון הזה. דוד, שנייה רגע. והתחיברו מחדש בגלל שאי אפשר לייעל את הרשות בגלל שהוועדים לא נתנו וההסתדרות לא נתנה. שמענו גם את זה. לא צריך להאשים את הפוליטיקאים. אני שוב אומרת. זה לא נכון להאשים את הפוליטיקאים. בדיון הזה שוב מתרכזות ומתרכזים בתאגיד, שזה חשוב מאוד התאגיד, אבל הצעת החוק החדשה שמדובר בה, מדובר שהתכנים של כולם יוכפפו לאנשים שנתניהו ממנה. זה בדיוק העניין. מדובר על זה שלנתניהו באופן אישי תהיה שליטה על התכנים של כולם. גם העיתונאים לא יכולים לקבוע לבד את התכנים. היום הם קובעים לבד. הם לקחו ערוץ וממומן על ידי המדינה. זאת העבודה שלהם. הם אמורים לקבוע את התכנים. בשביל זה זה קיים. מה זה יעשו מה שהם רוצים? בשביל זה יש תקשורת, לקבוע את התכנים. זה שכותבים את זה. רק תראה, בוא. זאת זכות הציבור לדעת. זה הזכות הכי בסיסית של ציבור במדינה דמוקרטית. גם התיאטרון וגם הקולנוע בארץ, בחלק גדול ממומנים על ידי המדינה, קרנות, תמיכות, להערכתך גם שם אסור לתת? לא, בוודאי שמותר. לכותבים. אמרתי שאנחנו לא נתערב. אבל זה מה שמירי רגב עושה. לא נתערב, אנחנו לא רוצים להתערב. בוודאי שכן, זה מה שמירי רגב עושה ברצף. אבל מרוב שרצו לא להתערב, בטח מתערבת בתכנים. לקחו את זה רחוק מדי. שימו, אתה רוצה להגיד משפט? בסופו של דבר הם מנהלים את זה לבד, הם לא מנהלים שום דבר. רגע, אני מבקש. הרי אתם יוצאים מתוך הנחה שהליכוד יהיה לנצח. נכון. עכשיו, מה שאתם בעצם גורמים למציאות שבה, נאמר, הממשלה הבאה שאתם לא תהיו חברים בה, אתם פשוט תייללו, תצעקו. זה אתה אומר. לא, אם לא תהיו, אני הרי לא מעלה על הדעת, לא תהיו לנצח, אבל אם לא תהיו, אז יהיה כאן שלטון אחר ואתם לא תוכלו להתערב. מה לעשות? זה המצב.
כן, אבל כרגע... אוקיי, בינתיים, תראה. תראה, דוד בונה על זה. לא קשור לליכוד. תודה רבה לכולם. מי שרצוג יעלה ויגיד למה אתם מתערבים בתקשורת. התקשורת היא טובה טובה. תודה רבה לכולם. דוד בונה על זה שעד שזה יקרה הם כבר ישתפו את העמוד שכולנו בערכי הליכוד. להגיע בראש הליכוד.